המלקוש, כתבה ויקי זקן. רגע לפני שנגמר החורף, מחכים למלקוש. עוד לא תם שירו של חורף, חילוזון עוד לא נרדם, ורוח עודנה נושבת בין גלי הים, עוד אין בחוף הים צעדי אדם. עננים אחרונים מתאספים, באים וחולפים. עננים מעופפים, בשמיים נשברים, אלו העננים האחרונים הנשברים, לפני שבאים עננים לבנים. ענני חורף אפורים את השמש מסתירים ונשברים, בשמיים רק הנשרים על פסגות הערים. וכאשר שמש תפרוץ ענן וקרן על פסגה תצנח, כולם יגלו את צבעי הקשת ואת צילו של ההר. רגע לפני שהחורף נגמר, האוויר עוד קצת קר, מחכים למלקוש. עוד לא תם שירו של חורף, חילזון עוד לא נרדם, ורוח עודנה נושבת בין גלי הים, עוד אין בחוף הים צעדי אדם. מחכים למלקוש כולם, אחרון וחביב, מבשר בואו של חג אביב.